שבת שלום ומבורך, ועוד מעט פסח כשר ושמח. שבת הגדול, שבת שאנחנו עומדים בה לפני חג הפסח, שבת פרשת צו, שבת אנחנו נקרא על אחת המנחות המעניינות שנקראת מנחת חביתים, או בשמה אחר מנחת חינוך, היותר מוכרת ומפורסמת בגלל השם של הספר. שנכתב על ספר החינוך. מה היא מנחת חביתין? מנחת חביתין היא מנחה שמקריב אותה הכהן הגדול בכל בוקר בתחילת העבודה בבית המקדש. אחרי נקראת מנחת חינוך, נקראת מנחת חביתין על שם איך שעושים אותה, ולא ניכנס לזה עכשיו, היא נקראת מנחת חינוך שהיא מתחילה את העבודה. אבל כהן אדיוט ביום שבו הוא מתחיל לראשונה את העבודה שלו בבית המקדש, זוכה ומקריב את אותה מנחת חביתים. אותה מנחה שהיא מיוחדת לכהן גדול, והוא המקריב אותה פעם ביום, כל יום, בבוקר. היא המנחה שזוכה הכהן האדיוט להקריב, להכין ולהקריב, ביום הראשון של עבודתו בבית המקדש. אומר על זה הפירוש דעת זקנים בשם בעלי התוספות, שמובא במקראות גדולות, בכמה שמות, אומרים על זה בעלי התוספות, שזה מראה שאותו כהן אדיוט ביומו הראשון בבית המקדש נחשב ומעולה למדרגת כהן גדול. אותו היום הראשון שבו הוא נכנס, אותו היום הראשון שבו הוא מתחיל את העבודה, זה יום גדול. וביום הזה הוא מתרומם ומתעלה, והקדוש ברוך הוא מכניס אותו אל ביתו ונותן לו את הכבוד כאילו היה כהן גדול, כאילו היה אותו כהן שעומד בראש כולם, והוא חביב וקרוב אצל הקדוש ברוך הוא. מכאן נוכל ללמוד כמה גדולה היא ההתחלה, כמה נפלאה היא. איזה יופי שאדם שנמצא במדרגה של התחלה, שאדם שזוכה להתחיל דבר חדש, הוא חביב מאוד, וגדול מאוד, וקדוש מאוד. רבי נחמן דיבר על כך שבכל יום מתחילה מלחמה חדשה, שכל יום אדם צריך לראות את עצמו כאילו הוא מתחיל בחדש, וזה ייתן לו הרבה הרבה כוחות. אבל האמת היא שאנחנו נמצאים עכשיו גם ברגע מיוחד של התחלה. קראנו בשבת שעברה, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. פסח הוא התחלה חדשה, ראש השנה לרגלים, התחלת המסע, התחלת המסלול. פסח היה התחלה, ארץ לידתנו, המקום שבו נולדנו, המקום שבו נהיינו לעם, הרגע שבו הפכנו להיות עם ישראל, עם בני חורין, קדוש וטהור, כתינוק שנולד. לקראת פסח הזה, שיחול בשבת הבאה, לקראת חג הפסח, אנחנו נבקש להתקדש ולהתאר, להתחיל מחדש כתינוק בנעמו, ולהיזכר בחביבות הגדולה שלנו לפני הקדוש ברוך הוא. זאת הברכה שלנו, גם לשבת הזאת, שבת הגדול, וגם לחג הפסח שיבוא בעקבותיה, שנזכה לאותה חביבות מיוחדת של התחלה. תזכו לשנים רבות, ללמוד וטובות.